לוקמיה מסוג AML היא סוג של סרטן הפוגע בדם ובמח העצם. המחלה מתאפיינת ביצירת יתר של תאי דם לבנים לא בשלים, המכונים מיאלובלסטים או בלסטים לויקמיים. בשל גדילת יתר, תאים אלו מצטופפים במח העצם ומונעים ממנו לייצר תאי דם רגילים. מהם מה התסמינים העיקריים של המחלה ואיך ניתן לאבחן אותה? בסרטון הבא. לוקמיה מיאלואידית חריפה היא אחת מארבע הלוקמיות המאפיינות את האוכלוסייה המבוגרת, והשכיחה שמבין כל הלוקמיות באוכלוסייה הזאת. התסמינים שהלוקמיה מהסוג הזה גורמת נגרמים כתוצאה מכישלון התפקוד של מוח העצם בייצור תאי דם, וכתוצאה מהצטברות תאי המחלה באיברים שונים בגוף. הכישלון של תפקוד מוח העצם מתבטא באנמיה שגורמת לחיוורון, סחרחורת וחולשה, גורמת לפגיעה בתעשיות הדם שאחראים על מערכת הקרישה וכתוצאה מזה יכולים להיגרם דימומים חוזרים ואפשרי גם זיומים חוזרים כתוצאה מפגיעה בתפקוד הכדוריות דם הלבנות. פעמים רבות המטופל פונה לרופא כתוצאה מאותם זיומים חוזרים שאין להם הסבר או דימומים והרופא מפנה אותו לספירת דם שבעקבותיה ניתן הרבה פעמים לזהות את המחלה. ההצטברות של תאי המחלה באיברים השונים גם היא גורמת לבעיות כמו הגדלת בלוטות לימפה, הגדלת חול, דלקות בחניכיים ופריחות מסוגים שונים. באנשים צעירים המחלה נדירה יחסית והשכיחות שלה נעה בין 1 ל-2 ל-100 אלף לשנה. לעומת זה, ככל שגיל האוכלוסייה עולה, בגילאים 70-80, השכיחות שלה עולה אפילו עד 10 ל-15 ל-100 אלף לשנה. לוקמיה מילואידית חריפה יכולה להתפתח כמחלה ראשונית או כמחלה שניונית. כמחלה ראשונית, לא קדמה לה שום מחלה המטולוגית קודמת, ובעצם היא מופיעה ללא שום סימנים מקדימים. מה שיכול לרמז על זה, זה שאם מסתכלים על ספירת דם קודמת של החולה, היא תקינה לחלוטין. לעומת זה, אם הלוקמיה מופיעה כמחלה שניונית, קודמת לה בדרך כלל מחלה המטולוגית קודמת, כמו MDS, או לוקמיה מלואידית כרוניות, ואז הספירות הקודמות גם הן לא תקינות. גורמי סיכון להתפתחות הלוקמיה כוללים חשיפה לקרינה, חשיפה לכימיקלים שונים, טיפולים כימותרפיים קודמים בעבר ולפעמים אפילו במקרים נדירים חשיפה לווירוסים שיכולים לגרום ללוקמיות מסוימות. ההבחנה של לוקמיה מלואידית חריפה מבוססת על מספר בדיקות. הראשונה שבהן היא ספירת דם, לאחר מכן בדיקת מוח עצם ובדיקת טרומוזומים ובדיקות גנטיות נוספות מבדיקת מוח העצם. ספירת הדם מעלה חשד ראשוני ללוקמיה, במיוחד אם רואים בלסטים, תאי מחלה, בדם הפריפרי, אבל חייבים להוכיח את נוכחות המחלה בבדיקת מוח עצם. בדיקת מוח העצם נעשית באמצעות הרדמה מקומית, ומשם נשאב מעט חומר שמסתכלים עליו במיקרוסקופ. נוכחות של 20% בלסט עם תאי מחלה בבדיקת מוח העצם בעצם מאשר את ההבחנה של לוקמיה חריפה.